יש לי איזה בחור אחד שהוא חבר שלי כבר המון שנים, עוד מהצבא. הוא אמר לי, הרב, אני רוצה לספר לך משהו, אבל אל תשמוט אותי, אני מבקש ממך. אמרתי לו, אין בעיה. הוא אומר לי, אני מבקש ממך, הרב, אתה מכיר אותי הרבה שנים, היום אתה רואה אותי ככה, אבל אותי אל תשפוט. אמרתי לו, מה? אומר לי, אתה יודע איפה אני גר, נכון? אמרתי לו, כן. אומר לי, עבר לגור על ידינו שכן, שהוא שומר תורה המצוות, שהוא דתי, שעוד היינו חילונים, עוד רחוקים. אומר לי, הרב, אני ואבא שלי עשינו לו את המוות. היינו שמים לו מוזיקה בכוונה בשבת. היינו עושים דברים בכוונה כדי להפריע לו. לא רצינו דתיים על ידינו. לא רצינו, מאסנו, לא רוצים דתיים. עירכתי מאסו, לא רוצה את התורה על ידי. למה? אני לא רוצה. ככה חונכתי במקום שגדלתי בו. הדתיים, כן, שהוא אמר לי, חד ושלום, זה מוקצה, זה שיק, לא רוצים אותם. לא רצינו. הוא גם היה הדתי היחיד. אומר לי, אני ואבא שלי שנתיים עיררנו לו את החיים. אתה רוצה לשמוע משהו, הרב? יום אחד אבא שלי לא התעורר בבוקר, קיבל דום לב. אתה יודע מי היה שם כדי לעזור לי? ארגן לי את כל השיבה ועשה לי, והיה איתי ותמך בי, אתה יודע מי זה? השכן שלי. אותו זה שחשבתי שהוא זה. הוא אומר לי, אחרי שנים שאלתי אותו למה הוא הסכים לעזור לי. הוא אומר לי, כי בתורה שלנו כתוב, ואהבת לך כמוך, גם אם הוא לא כמוך. שתבין הרב, הוא הרגל לי את כל התפילות, הוא הביא מניינים מהישיבה שלו, מהמושב ליד, עשה הכל בשבילי. אבל אני אומר, לא הייתי מוכן לשמוע על דעת, לא הייתי מוכן לשמוע. ושאבא שלי נפטר, זה שעשה לו את המוות, במקום שיעשה איזה חגיגה, הוא היה יושב איתי כמעט כל ערב. הוא היה בא כל יום, יותר מהחברים הכי טובים שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, על מה עבדה הארץ? על עוזבה מתורתי, שאנשים עזבו את התורה. שאנשים לא מקבלים את התורה. שאנשים מועסים בדתיים. באמצע המלחמה, עכשיו אנחנו נמצאים, באמצע המלחמה, באמצע הדברים הכי קשים שיש. עוד אנשים מנסים לדבר איתך על סקרים, בוא תראה פה, או לא פה, הראש הממשלה ירד. תגיד לי, אתה נורמלי? מדינת ישראל מדממת. אזרחיה מדממים. אתה מתעסק בדברים האלה עכשיו? אומר הגאון מווילנה, תדעו לכם, הוא כותב את זה. בספר שלו אבן שלמה בפרק י' א', הוא כותב את זה, תדע לך, אם ראית בן אדם שאומר לך מלחמת אחים, דבר איתך על דברים של כל הלשון הרע, המחלוקת, תדע לך, הוא לא מזרע ישראל. זה לא יכול להיות. אין דבר כזה. כי איפה שכתוב בתורה מלחמה, ליד זה כתוב שיש חורבן. אנחנו היינו דקה לפני מלחמת אחים. השביעי באוקטובר הזה, זה מנע את זה בעצם. אנחנו היינו דקה לפני שנשפך דם באיזה רחוב. שנייה לפני שעלו על איזה מפגין. שנייה לפני שהרגו מישהו באיזה הפגנה. זה היה שנייה לפני.